כשהייתי אברך צעיר היה לי שיעור בערב ציבור. אז בשיעור היינו עושים דף יומי, קצת הלכה וזוהר הקדוש, כמה סדרים קבועים שלנו בערב. 6:30 עד 9, ותודה לשם, היה ברכה גדולה בזמן. אחד מהציבור ישב אצלי כמעט 10 שנים ישב אצלי בשיעור. וידע מאוד מאוד יקר. ואני זוכר אותו, ולא רק אותו, אני מכיר גם את ההורים שלו, את האחים שלו, את כל המשפחה של אותו יהודי אני מכיר. זה ממש מוסר השכל דבר גדול לדבר הזה. יום אחד הגמרא דיברה באיזשהו עניין שבינו לבינה. אז אגב, הסברתי 3-4 דקות, משהו שקשור בהנהגה של הבית, של אחדות הלבבות. הסברתי כמה עניינים טכניים, אבל מאוד מאוד ברור, דרכי חיים. אחר כך, בדרך כלל אחרי השיעור היה ערבית, 9:30 הוא היה בדרך כלל מסיע אותי הביתה. ככה במשך כמה שנים. אז בדרך הביתה, הוא אמר לי, הרב, נגעת לי בנקודה עדינה. אמרתי לו, מה קרה? אמר לי, בוא אני אשתף את הרב. אמר לי, ואני מכיר את המשפחה, את כל המשפחה, ממש את כולו, עד היום אני מכיר אותם, בני הנערה, משפחה מאוד חשובה. ההורים שלו זכו להעמיד 7 בנים ו3 בנות, וכולם מוצלחים מאוד, אבל ממש מאוד. מי שהלך בעסקים גדל והתעשר מאוד, מי שהלך בתורה גדל מאוד בתורה. מהם ראשי ישיבות, מהם עשירים, אבל שתיהם גדולים. אף אחד מהם לא קטן, כולם, אבל כולם גדולים, כולם מצליחים, כולם ענוותנים. מאוד, לא תרגיש עליהם כלום, אבל מאוד גדולים. וזה מעניין מאוד, גם הבנות התחתנו, ובן פרות יסף גם החתנים, 3 חתנים, אני מכיר אותם, את 7 בנים אני מכיר אותם. וזה פלא, ממש יפה לראות את זה. אז יום אחד, הוא סיפר אותו ערב, שאל את אמא שלו, אמא, איך יכול להיות שאף פעם לא התווכחתם? מה אין לכם דברים לא מובנים? מה אין דברים לא מסתדרים? מה אין חילוקי דעות? מה אין ככה? הסתכל לו בעיניים, אמר לו, בני, אתה לא יודע כמה התווכחנו. אתה לא יודע עד היום כמה יש לנו דברים חילוקי דעות. אבל לפני שהתחתנו, עשינו הסכם. מה שלא יהיה בעולם, כל ויכוח או מה שלא לעניין, זה יהיה רק בלילה, בחדר סגור, אחרי שהילדים ישנים ובשקט. מקציבים 15 שעה, 20 דקות, סוגרים את הפינה. אין דבר כזה לישון בלילה עם כתם בלב, ואין דבר כזה להתווכח ליד ילדים. לא משנה מה קורה ליד ילדים, חיוכים, פרגונים, שמחה, צחוק, הכל טוב. אחר כך בצד נסדר את זה בינינו. אני אגיד, את תגידי, נגיע עמק השווה, הכל מסתדר 10 דקות, רבע שעה. אני ראיתי 10 ילדים, אני מכיר את כל 10, האם כל 10 האלו כבר סבים, כל 10 סבים לעין הרע, וכולם מוצלחים, וכולם עשירים, וכולם נבונים, וכולם חכמים, וכולם מוצלחים. פשוט שזה ככה. החוויה החיובית שהם קלטו, שמר את כולם בדרך השם.